וברוכים הבאים, שם באתם אלינו, אנחנו כל כך שמחים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם, מה העניינים? יום חמישי ואנחנו פה, זה מאורע היסטורי, אנחנו מתחילים גם בימי חמישי לעשות את הפטריוטים. אני לא מבטיח שאני אהיה פה בכל הימים, כן? אני לא מבטיח שאני אהיה פה בימי חמישי, אבל מישהו יהיה פה, יהיה פה פאנל ויהיו פטריוטים, ואנחנו חוגגים הערב הסכם שלום נוסף, ורק המלך ביבי נתניהו יכול לעשות הסכם שלום תמורת זה שהוא לא מספח שטחים. ראיתם מה זה? יפה, כפיים, כפיים, יפה אבי גרינצייג, מבין את העניינים. זקי, אתה גם יכול למחוא כפיים. רגע, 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 אני הכנתי פה, הבאת חומוס לכולם מעבודה בהכנדה. לכן רק שירו, שיר לשלום, אל תלחשו תפילה, מוטב תשיר. נראה לי שאנחנו פשוט באולפן הלא נכון הערב, התבלבלנו באולפן. כן, עם זקי פה כל כך מבסוט, וזה נראה לי יום חגו. זה יזכר לדיראון עולם. אני רוצה להכיר לכם את הפאנל שלנו הערב. אודי טלר, רבותיי. מה קורה, אודי? וואלה, נפלא, מה קורה? בסדר, הכל טוב, נפלא. כן, יום היסטוריה. אתה חוגג, אתה מבסוט. אני חוגג שסוף שבוע. אותם המבואסים שאין ריבונות. א', יש ריבונות צריך להכיל. תגיד לי במילה, אנחנו... מבואסים או לא מבואסים? לא, אנחנו לא, אני בכלל לא מבואס אף פעם. מה שברור, אבל היום את הריבונות צריך להכיל עדיין, גם בירדן, גם בדרום תל אביב, גם בחלקים בירושלים, בשאר המקומות. זה נקודה. היום עם אבו דאבי, וואלה, נלך, זקי ייקח אותנו לחומוס שם. עידית סילמן, רבותיי. אז מה, סגרנו על סיור עם אורי זקי, זה הסיכום פה שלנו. יבינה, יבינה, זה, תקפו את נתניהו. תשמע, יש באמת... טוב. יש באמת איזושהי, אני באה מעולם השיווק, אז יש פה הפרה של הבטחה מותגית שבשמה מנהיג נבחר. כן. אז מי שאמר כל הדרך רק לא ביבי, בסוף נכנס עם ביבי, ראינו את הירידה המשמעותית של כחול לבן במנדטים. מי שהבטיח לאורך כל הדרך בשנה האחרונה ריבונות, ובסוף מוותר על ריבונות ברגע האחרון בצורה כזו דרסטית, טוב, תרחיבי בהמשך, לא ירדתי לגמרי לסוף דעתך, אבל יכול להיות שזה אני הבעיה, זאת אומרת, סביר שאני הבעיה. אבי גרינצייג, שנייה. מה? אני אגיד לך, קודם כל צריך לתקן, היא עשרה בקרוב, לפי הקצב שבנת רץ בסקרים? אני עשרה בסקרים, לפחות. אני מאושר הערב, תראה, שבוע אחד יש לנו הישג ביטחוני בבירות, שאנחנו עוד לא יודעים מה היה שם, אבל ברור שזיקוקים זה לא היה. שבוע אחד הישג מדיני פה עם אבו דאבי. לא, פייגי לא הספיק, לא תגיד. רק תמשיכו ככה, מה? יפה, ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל אורי זקי. שלום אורי זקי, תנו לו כפיים, הוא שמאלני אמנם, אבל הוא בסדר. דגל ישראל, זה הולך ביחד שאני יודע, כאילו... מה תשימו על עיריית תל אביב הערב? אני עצרון חולדאי בטח. אתה חוגג, אתה מברך את נתניהו. כן, מברך את נתניהו. אני מעדיף כל יום הסכמי שלום על סיפוח מסוכן לעתיד ישראל. הסכמי שלום זה טוב לעתיד ישראל. זה רק היה מה שנקרא מתאבן, לקראת מה שהולך לקרות פה באירוע הזה שלשמו התכנסנו. אז אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, יאללה בואו נתחיל. וכעת, ב-2020, נופלת בחלקי הזכות הגדולה. אחרי שנים של מאמצים שאני משקיע בזה, וחולם על זה, ופועל למען זה, נופלת בזכותי, בחלקי הזכות הגדולה לכונן את הסכם השלום השלישי בין ישראל למדינה ערבית, איחוד האמירויות. אוקיי, טוב, בואו נתחיל עם החמוצים. יש לנו פה אחת דוגמה מצוינת, בימין גם נהיו חמוצים. ועכשיו לא טוב, מביאים הסכם שלום, לא טוב, מה? תראה, אנחנו מברכים על אותו הסכם נורמליזציה עם איחוד האמירויות, שאגב, לא בטוח שהיה לנו רע איתם עד היום, ואתה יודע, ההסכם הזה בהחלט מבורך, אבל יחד עם זאת, אנחנו מפספסים פה הזדמנות נדירה להכיל ריבונות. וכן, צריך לומר, יש פה מנהיג שהבטיח לאורך כל הדרך, וזו הייתה הבטחת הבחירות שלו להחלת ריבונות. וכרגע אנחנו מפספסים את זה. שום דבר לא נאמר על ריבונות הערב. שום דבר ממה שאותו מנהיג הבטיח לאורך כל הדרך. ראינו את בני גנץ שהבטיח לאורך כל השנה לבוחרים שלו לא להיכנס עם ביבי, רק לא ביבי. בסוף הוא נכנס. בהחלט ראינו את הירידה המשמעותית במנדטים ובסקרים שלו. מה עם ההבטחות של נפתלי? מה קשור להבטחות נפתלי? גם אני. עד לפני כמה חודשים היה שר ביטחון. למה הוא לא החיל ריבונות? למה הוא לא קידם דברים? אנחנו ניקח את המקום הנמוך הזה. רק ביבי אשם? אנחנו ניקח את המקום הנמוך הזה. הוא לא משמע. של מכירת האשליות, ונהפוך את זה למציאות קיימת. עזבי, מה עם מועצת יש? אני לא אוהב את הצביעות, יש לכם פחות, אתם פחות צבועים, כי אתם, לא, אתם בסדר, אתם התנגדתם בהתחלה לריבונות, ועכשיו תומכים בה, זה בסדר. אני מפתיע אותי השמאלנים, אתה יודע, אני רץ על הפיד הערב ומסתכל. ציפיתי, הייתי בטוח שבאמת כל עם ישראל יהיה מאושר. שנייה, לא ביחד. הימין הביא הסכם שלום, אז כולם צריכים להיות מאושרים.
פתאום לא. הימנים מתלוננים, כי בסדר, אני מבין, מפחדים שהריבונות אולי נדחית קצת או משהו כזה, אבל השמאלנים על מה אתם מתלוננים? אני רואה אותם כותבים, לא יהיה ריבונות כעת. מה אכפת לכם? לא הבנתי, אבל לא לצעוק. אתם מתלוננים שלא יהיה ריבונות? עכשיו, האמת היא כנראה שיהיה ריבונות גם כן, וכמו שכולנו ידענו שזה קצת יידחה ויקח לזה זמן, בסדר, אז בינתיים הרווחנו. אני לא מבין אותך. הרווחנו הסכם שלום. מי דיבר עכשיו על ריבונות? שנייה. מי דיבר? אחד ביולי, מה זה? רבותיי, עם כל הכבוד, יש פה משבר של בריאות, יש פה משבר של קורונה, יש פה משבר כלכלי. אף אחד לא דיבר על הריבונות הזאת עכשיו, זה לא היה רלוונטי. אז גם זה לא מתקיים. טראמפ עם הבעיות שלו. אז עכשיו, לא רק זה, הוא גם בתמורת זה שהוא לא עושה את מה שאי אפשר לעשות, הוא משיג הסכם שלום וזה גם לא משיג. אורי זקי, בבקשה. קודם כל אני מעריך ממש את האופי הביביסטי שיכול לקחת את המציאות, להקם אותה ככה, להתאים אותה למציאות שבידי יוצא לכם מול העיניים. מה עכשיו? לא, אני, בוא נתחיל מזה. גם אתה בא בטענות. אני מברך מאוד על הסכם מדיני. הסכם מדיני, בין אם הוא שלום או לא שלום, אני שמעתי נתניהו מדבר על הסכם שלום. רבותיי, אני מבקש לא להתפרץ, זה לדבריו של זה. תודה, בבקשה, כן. אנחנו היום באווירה חגיגית, ביום היסטורי. חבל שאין פה גם איזה כוסית קטנה למשקל, להרים לחיים. חבל, הייתי רוצה לראות אם סילמן הייתה מרימה איתנו לחיים, כן או לא. וגם שמעתי שיהיה עכשיו קו אווירי לתפילות להר הבית, אמרו היום, כאילו מאבו דאבי. באמת יום היסטורי. עכשיו ברצינות. אני באמת מברך על זה. אני חושב שזה דבר חשוב, אני חושב שזה דבר טוב. אני חושב שהסיפור של הסיפוח, ההיתכנות שלו הייתה מאוד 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 נמוכה. אני שמח מאוד שהוא נעצר. ואגב, אם יש פה לא, באשליות, אין שום, לא הולך להיות סיפוח בעתיד הנראה לעין. אם יהיה דבר כזה, זה יהיה רק בקונטקסט של הסכם שלום עם הפלסטינים. וגם תוכנית טראמפ לא תצא לפועל. אגב, תוכנית טראמפ, בוא נשמע אותו מה הוא אמר היום, ברשותך. Just a few moments ago, I hosted a very special call with two friends, Prime Minister Benjamin Netanyahu of Israel and Crown Prince Mohammed bin Zayed of the United Arab Emirates, where they agreed to finalize a historical peace agreement. Everybody said this would be impossible. And as you know, Mohammed is one of the great leaders of the Middle East. After 49 years, Israel and the United Arab Emirates will fully normalize their diplomatic relations. They will exchange embassies and ambassadors and begin cooperation across the board and on a broad range of areas, including tourism, education, healthcare, trade, and security. ראש הממשלה אמר בדברים שהוא נסע לאומה היום שהעניין הוא שהנשיא טראמפ ביקש ממנו לדחות את העניין של הריבונות. על התוכנית של הריבונות ובכלל של הנשיא טראמפ, הוא אמר שזה נעשה יעשה בתיאום עם ארצות הברית, והוא נענה לבקשת נשיא ארצות הברית לצורך העניין שהוא דוחה את הריבונות הזאת, אבל זה לא יורד הסיפוח, הריבונות לא יורד מהשולחן, הוא אמר זה גם איך תרד מהשולחן? גרים שם אנשים, נו מה, באמת, כן. ככה, כל הסיפור כאן, אנחנו מדברים כל הזמן על המערכת הבחירות שנמצאת ממש לפתחנו, וכנראה שכחנו המערכת הבחירות שההסכם הריבונות, ההסכם הזה שנוצר כרגע, הוא כנראה נוצר ונועד בשביל מערכת הבחירות בארצות הברית, כי גם טראמפ צריך את ההישג הזה. קולות האיסטים. לא, את הקולות האנגליסטים, הוא צריך אותם, וגם לביבי זה טוב. אני עדיין חושב שמערכת הבחירות פה קרובה, הרי כל העניין של התקציב הוא עניין של 3 חודשים לפה או משהו כזה, אם במקרה ודוחים אותו, ביבי מגיע עם הישג מעולה מבחינתו, שחבר'ה כמו אורי זקי בטוח ירוצו ויצביעו לו. ברור. או החברים האחרים, לא, אבל הוא כיוון פה לחבר'ה של גנץ וכל אלה, וגם למורחזבי נפתלי, והוא באיזשהו מקום... אל תשלט עצמך. שנייה, באיזשהו מקום הוא הגיע... לא בגין. באיזשהו מקום הוא הגיע לסיטואציה מאוד מאוד טובה מבחינתו, שהוא לקח פה את הימין הרך. אני, אם אני טועה עוד פעם, הסקרים של... לא ימין. שנייה, הסקרים של מחר כבר סגורים, אבל צריך לראות את המגמה של הסקרים שבוע הבא. כנראה נפתלי ירד, כי אם הגיע ל-19 מנדטים... נפתלי ירד? בוודאי שכן, כי הוא לשם מכוון. לא, בסקרים הוא יכול לטפס, בסקרים שבוע. מי שמבטיח להתחיל ריבונות, לא מתחיל ריבונות בסוף. שנייה, תני לי רק להשלים, בבקשה. אנחנו יודעים הרי, נפתלי מלך הסקרים, הוא כמו מישהו אמר לי השבוע בכנסת שהסתובבתי, אמר לי בצורה מדהימה, הוא נפתלי, הוא האלוף, הוא כמו נבחרת ישראל בכדורגל, משחקי ידידות. אלוף הארץ, משחקי ידידות, אולי... אוקיי, בוא נשמע, שנייה. אני רוצה שנשמע את הדברים של נתניהו עצמו לגבי הריבונות. רגע, אני לא הסרתי ולא אסיר את עניין הריבונות מעל הפרק, וכפי שהבאתי את השלום עם מדינות ערב, עם מדינה ערבית, אביא גם את הריבונות. אני מחויב לריבונות,
אני מחויב לארץ ישראל, ולעולם לא אוותר על זכויותינו בארצנו. עד היום שני הסכמי שלום. את הפלסטינים אני לא מחשיב, זה לא בדיוק הסכם שלום. היה לנו עם מצרים, שילמנו בסיני, אוקיי? היה לנו עם ירדן ושילמנו בטעות הכי גדולה בהיסטוריה של ישראל, שישרנו את הפלסטינים כאן בצורה לא מוסדרת ולא מתואמת איתם. פה הסכם שלום בחינם. שמיר, אגב, הסכם שלום במתנה חינם על השולחן. רק הימין זה, יכול. זה חלום, זה פנטזיה. לא, שלום תמורת שלום. בחיים, בחיים לא הכרנו את האפשרות הזאת. אז איך יש לכם קרסה, אורי? אין שטחים. אתם אמרתם שלא יעשו איתנו... סליחה. אתם אמרתם שהתנאי להסכם שלום עם הערבים זה נסיגה לקווי 48. אפלה ואפלה, תראה מה קרה. קודם כל, אף אחד לא מדבר על נסיגה 48, אל תקשקש. סליחה על הביטוי הקשה. 67, סליחה. גם לא ל-67, על בסיס 67. הבעיה עם הפלסטינים זה הבעיה הדמוגרפית, והבעיה שלהם שהם, שאם לא יהיה להם ביטוי לאומי, אנחנו פה, החזון הציוני יסתיים. לכן הבעיה שלנו עם הפלסטינים לא קשורה למדינות ערב. זה יכול להיות בונוס. אבל זה לא הדבר המשמעותי. אבל מה זה אומר לך? הדיל הזה, מה אומר לך? הדיל הזה אומר לי שאני שמח מאוד שיש פתיחות בעולם הערבי. תבין, אני לא רוצה שנתניהו ייקשר. לא, על התזה שלכם, מה זה אומר? אבל התזה שלי לא אומרת את זה. התזה שלי אומרת שעל מנת להציל את החזון הציוני צריך להגיע למדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. מעולם לא שמעת אותי אומר בגלל המדינות ערב. הבעיה שלי עם זה שיש לנו עכשיו תחת שליטתנו רוב שהוא לא יהודי, ולכן זו בעיה. ואז צריך לבחור בין דמוקרטיה לאפרטהייד. סליחה, סליחה. עידית, בבקשה. מה זה לא נכון? אתה אומר לי, עידית, סליחה. יש כאן משהו שמביאים, שדוחה את הריבונות. זה כן שטחים תמורת שלום, כי בסופו של דבר, מבטרים פה על שטחים שיכלו להכיל ריבונות, ומהר ומיידי. יש בזה משהו. יש כאן ויתור ישראלי. זה לא מדויק. יש כאן התעוררות של כל התוכנית הזאת, מתוך הדברים של טראמפ, וגם של איחוד האמירויות ששמענו. יש כאן התעוררות של אותו שיח שאורי זקי מדבר עליו, של שתי המדינות, המשך של נאום בר אילן, הסכם אוסלו, ואם אמנון אברמוביץ' אומר את הדברים האלה היום בחדשות 2-12, אז אני מתחילה לדאוג. אני ראיתי... טוב, תראו, בינתיים, מי שנמצא איתנו על הקו, הוא מי שרקד כשהכריזו על ריבונות, קוראים לו שמעון ריקלין, מי שמכיר או לא מכיר, יכול לראות, יש לו פיד בטוויטר מאוד עוזר. הוא עצוב היום, ראיתי אותי. שמעון, שלום. הלאה, ערב טוב. האם למחוק את הריקודים מוושינגטון? האמת שכן. כלומר, תראו, ראש הממשלה מבטיח שזה עוד יקרה. אני חושב שאנחנו נמצאים ביום שהוא... יכול להיות שהיסטורי, שאנחנו שוב חוזרים לעניין של שתי המדינות, והעניין שכל ההתיישבות תהיה בסכנה על השולחן, כי נושא הריבונות הולך ומתרחק, וכל ההגדה שזה שלום תמורת שלום, לעשות את זה ממדינה שרוחקה עם פה אלפי קילומטר, זה כמובן דבר לא רציני. בסופו של דבר יש פה הזדמנות היסטורית, אני אוהב את ראש הממשלה, זה מצייר אותי שפעם אחר פעם הוא לא מביא לימין את מה שצריך. עכשיו אינו תשים לב, יש פה הבדל בין הימין האידיאולוגי, שמאוד מודאג, לבין הימין נקרא לו ישראל הראשונה מול ישראל השנייה, שלצערי הרב אצל זה קצת פחות מטריד אותו, הוא אפילו רואה את האפשרות של שלום, שזה דבר חשוב, למרות שזה לא חשוב, זה באמת רק הסדרת מה שכבר קיים ממילא, יחסים בין שתי מדינות, לא יפתחו שגרירויות, אז כאילו, על מה השמחה מצד אחד אני לא מבין, על מה השמאל, עוד מגנה את נתניהו. אבל מי דיבר עכשיו על הריבונות? נו באמת, שמעון, מישהו יכול לך שמישהו עכשיו היה יכול לעשות ריבונות? עם הקורונה, עם המשבר הכלכלי? אז נתניהו, לא רק שהוא לא עושה ריבונות, הוא גם מביא על הדרך הסכם שלום, ואתה הפכת להיות חמוץ. אתה מתכוון שלא רק שהוא לא... סליחה, שנייה. סליחה, ריקלין מדבר. תגיד לי, תשניה להיות שנייה בשקט, בסדר? תודה. אני רואה אותם פה, איך היא צועקת, זה חבל. ינון, אני לא חמוץ. ואתה יודע שהייתי בבית הלבן בטקס עם הנשיא טראמפ ורקדתי, ואחרי זה הייתי בבלר האוס עם ראש הממשלה, הדברים שלו היו ברורים, ואף אחד לא חושב שהקורונה היא זו שפתאום תמנע או לא תמנע. קוראים הרבה דברים במזרח התיכון, ינון, עכשיו, ומתפוצצים דברים, זה לא קשור לקורונה. הריבונות שהתקבלה גם על ידי ארצות הברית בחלק גדול גם מכחול לבן, יכלה לעשות אם ראש הממשלה ירצה אותה באמת. תגיד לי אתה, ינון, לראש הממשלה זה חשוב הריבונות? כן. מי אמר? הוא.
אז למה זה לא קורה? בגלל שעכשיו הנשיא טראמפ ביקש ממנו לעשות את ההסדר. הוא חושב שעכשיו יותר נכון לחכות עם זה, לעשות את ההסדר. הריבונות, הוא אמר, לא ירדה מהשולחן. וברור שהיא לא ירדה מהשולחן. היא קיימת, יהודים גרים שם, יהודים ממשיכים לבוא לשם, ההתיישבות מתפתחת, זה עניין של זמן. ינון, נובמבר מתקרב, מה יקרה אם טראמפ יפסיד? לא יפסיד, הוא יהיה ראוי הנשיא הבא. תגידי, אתה רוצה לחשוב על האפשרות ההפוכה? שעוד שנתניהו קובע מה שקורה פה וטראמפ עושה מה שביבי או ראש הממשלה נתניהו אומר לו? יש מצב כזה? יש מצב כזה, ואני, מה שביבי אומר בעניין הזה, אני סומך עליו. סבבה, אני סומך עליו גם, אני רק רואה דבר אחד. אתה רוצה שאני אפתח, אני אפתח. חוק ההמרה, נתניהו לא היה בכנסת. החוק לבדיקת ניגודי עניינים של בית המשפט, נתניהו לא היה בכנסת. חאן אל-אחמר לא. הריבונות נדחית ונדחית ונדחית. ספר לי עוד על הבטחות, אתה ורל תמיד מבינים אותו. סבבה, גם אני מבין. בסוף, למען הימין, הדברים לא קורים. סוף דרכו עם ביבי. טוב, אז למי תצביע בבחירות? לנתניהו. זה כמו המערכון של היהודים באים. טוב, סילמן קוראים לו נפשי. שנייה, בוא, אתה רוצה להגיד עוד משפט לסיום? כן, דבר איתי ותבוא כבר לים, תסכיר כזה עצלן. הייתי בים היום. טוב, תודה. יאללה, שימו ריקלי, שלום. תודה, ביי, תודה. אתה יודע, כבר אמרו שהזמני הוא הקבוע במזרח התיכון. היום מוכיחים את זה ככל הנראה חד משמעית. אני חותמת על הדברים של ריקלין, אני לא חותמת על הסויפה שלו. אני חושבת שבסוף אנחנו נראה את הצניחה האמיתית במנדטים, כי כשזה לא ימין, כשזה לא ימין בסוף, ואין לך עמוד שדרה אידיאולוגי ערכי, אנשים רואים את זה. כל אחד, משפט לסיכום, כי אנחנו צריכים לצאת. לא, אני רוצה רגע לחשוב כמו ביביסט. אולי בעצם נתניהו החליט שהוא רוצה שיתרגו אותו. הרי רק מי שעושה שלום מאותרג ולא מקבל תביעה, אז אולי המשפט שלו ייעצר בגלל שהוא עושה שלום. מילה על הימין המפוחד שאולי טראמפ הולך הביתה וזה. אין כמעט סיכוי שטראמפ יפסיד כרגע, למרות שביידן עשה בחירה לא רעה עם הסגנית, מי שמכיר את המפה האמריקאית, דבר על זה לא שוגח ACNN. דבר על זה, אודי. אתה טועה לחלוטין. אני עדיין מאמין שהבחירות עדיין כאן, כרגע זה צעד חיזוק בשביל טראמפ, הנשיא טראמפ האמריקאי. ביבי מגיע עם הישג מאוד מאוד גדול מבחינתו לימין הרך ואנשיו של זקי, וכנראה שביבי בסופו של דבר יבוא עם 40 מנדטים, ונפתלי בעזרת השם יעבור את המ� טוב, קודם כל דיווחים בארצות הברית על זה כך שבימים הקרובים יהיה הסכם שלום נוסף, ובכלי תקשורת ערבים מדברים על זה שזאת בחריין, אז תוך כמה ימים יהיה גם הסכם עם בחריין, שזה יפה. ומוסי רז מצייץ, 25 שנה ניסו כולם להשיג שלום עם מדינה ערבית, שבועות מספר לאחר שאשכנזי מונה לשר חוץ השלום נוסף. אגב, חשוב להדכן, יצא עוד הערב שביבי גם עדכן היום את אשכנזי וגנץ. זאת אומרת, אתם לפחות ידעו. לפי זה, אתה אומר, היחסים הבאים, כאילו, עלי בא מוסי רז, איראן, באים, אנחנו הולכים לעשות את הסדרה. לא, אני חושב, לפיד, הוא צורי, לא? די, בואו נמשיך. שבועיים לפני ההצבעה על התקציב, מתפרסם היום כי בימים האחרונים מתנהל מסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן, בניסיון אחרון למנוע בחירות. ראש הממשלה נתניהו העביר שתי דרישות משמעותיות להמשך קיום הממשלה. הדרישה הראשונה היא שינוי שיטת המינויים למפכ"ל ולפרקליט המדינה, והשנייה, הגנה מפני התערבות בג"ץ, גם בחצי השני של הקדנציה. אוקיי, רבותיי, נראה שעניינים מתחממים שם, שיגיעו להסכם פשרה, אולי יהיה הסכם שלום בין כחול לבן והליכוד. וזה ידחה את הבחירות. כבר דובר היום בישראל היום בבוקר על כך שהבחירות יידחו, תמורת הקלות אחרות, כל מיני מינויים וכל מיני דברים כאלה. טוב, רבותיי, בקיצר, מה אתם אומרים? נו, כן, בבקשה. קודם כל, הוא דיבר פה על המפכ"ל ועל פרקליט המדינה, הוא אמר. פרקליט, כן. אבל צריך לזכור שהיועמ"ש עוד שנה הולך הביתה, וזה הסיפור האמיתי, כי בסוף פרקליט אנחנו זוכרים למי יש כוח. אוקיי. זה דבר ראשון. דבר שני, יש כמה מתווים על השולחן. אני מאמר שלא ילכו לבחירות עכשיו. יש מתווה, אגב, שהחרדים גם הגישו, מתווה מקלב, הוא נקרא כבר, שהוא מציע לתת לכל אחד חצי תאוותו בידו, מה שנקרא. ביבי יקבל תקציב חד-שנתי, אבל את התקציב של 2021 יוכלו להעביר עד סוף השנה. שאז לא יהיה את החלון של מרץ שכל כך מדובר. אוקיי, אורי. הסיפור הזה שנתניהו סוחט את כחול לבן על המינוי של התובעים שלו והחוקרים שלו, ובטח גם עוד שני השופטים שלו. אבל זה כבר בבית משפט האירוע.
בית משפט, עובדה שגם אתם מתנפלים על יד בן ארי, למה? זה כבר בית משפט. לא, אבל תחליט, אתה אומר שעל מינויים ש... אומר שהמינויים שמי ש... זה בית המשפט, בעוד שנה לא ייגמר המשפט של נתניהו. בעוד שנה לא ייגמר המשפט של נתניהו. אז מה הפרקליט רלוונטי? יש לו אינטרס גדול לשלוט בתביעה הכללית, כי הם מנהלים את המשפט, מה זאת אומרת? הם מנהלים את המשפט, ואם יהיו עוד חקירות בתיקי המניות ואחרים, גם המפכ"ל מאוד חשוב לו. זה סחיטה ממש מפיוזית, זה דבר מכוער. יכול להיות שהם יסכימו לזה כחול לבן, אני אאמין כבר להכל. אתה לא מאמין במערכת המשפט של ישראל? מאוד יכול להיות שבסוף זה הכל עוד עז, וגם הסיפור של התקציב זה, ומה שהוא רוצה זה העוקף בגץ על סיפור ההתערבות, פסילה שלו כחליפי לחיין לפי הלכת דרעי פנחסי. יכול להיות. תראה, בסופו של דבר מאיימים עלינו כל היום בבחירות כאן, בסדר? במקום לטפל בקורונה, שלא קורה ככל הנראה, כי אנחנו רואים את הנתונים. נכון. במקום לטפל במשבר הכלכלי, שלא קורה כי אנחנו רואים את הנתונים. במקום לעשות איזשהו פיוס בעם, שלא קורה ככל הנראה כי אנחנו רואים את זה. במקום להחיל ריבונות, שלא קורה כי אנחנו גם לא רואים את זה קורה. אז באמת, אני לא יודעת במה הממשלה הזאת עסוקה. באמת ב... בלהציל את ביבי. לא, אתה יודע, בלבוא, לעלות לדוכנים, להתחיל קמפיין רביעי, סבב מסוים, לאיים עלינו כל הזמן בבחירות, במקום להתעסק בעיקר, וחבל. אני, ברור לכולם שכחול לבן איבדו את זה לגמרי, ועם כל המהלך שהיה עם ה-31 מנדטים שהם קיבלו, אז כמובן כחול לבן, כמו שלדעתי אלקין אמר, לא יעברו את אחוז החסימה הזה. ברור לכולם, כשמש. והשאלה פה היא לאן השמאל, איזה מנהיג, מי יהיה המנהיג הבא של השמאל? אין להם. אין להם, יפה. אז עכשיו דיברו על עוד רמטכ"ל, כי... שנייה, אומר, לא, יש עוד רמטכ"ל, כי סך הכל זה מה שהשמאל כנראה יכול. רוצים להביא את אייזנקוט, כמובן שהדבר הזה הוא לא... אין, נו, גם אייזנקוט לא יקרה. עצוב, עצוב, לי, אני עדיין מבין את זה שככה זה מה שהולך. רגע, אבל נפתלי בנט יהיה חלק מהגוש, והיא שווה שוב אמונים, זאת השאלה הגדולה. נפתלי, מה שהוא יעשה, נפתלי ילך, יודע... לסיים, בבקשה. יודע שהוא מועמד לראשות הממשלה, יחבור לביבי ברגע האחרון, יבטיח לעצמו את תפקיד שר הביטחון, וביבי ימשיך לשלוט פה. אם הוא ממשיך להיות סמוטריץ'. אדר וורון, שני החיילים שנמצאים בידי החמאס מאז מבצע צוק איתן, נשארים בידי החמאס. החמאס מפעיל עלינו סחיטה של מאפיה דרך שריפת השדות, וממשלת ישראל נותנת לו את מה שהוא דורש. טוב, המשפחה כמשפחה ממשיכה, הדרום כדרום נשרף, וזה סוג של איזה צרת שלא עוזבת אותנו. כל יום מדברים על זה, כל יום אותו דבר. מה יהיה? מה יהיה? אולי האמירויות יתחילו לממן עוד איזה מיליון, עוד מיליונים, עוד מיליונים לחמאס בזכות ביבי. בגלל שהכסף הקטרי הופסק או משהו כזה. כי הרי יש אמצעים שחמאס משתמשים בהם כדי שהכסף הקטרי ימשיך להיכנס, כדי שמצרים תשים כן מסעים ומתנים על השולחן. ככל הנראה זה לא מפסיק ולא נעצר. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו משמעותי. ככל שחמאס, כל הדרישות ההומניטריות וכל הדרישות בכלל שלהם נהנות, והכסף הקטרי ממשיך להיכנס לרצועה, באין מפריע, אז אין שום מקל וגזר, שום דבר שהופך באמת, מה שבאמת נמצא שם שלנו, כרגע זה לא הומניטרי, זה הסיפור של הכסף הקטרי, של הבנים, שיש שם איזה בעיה כרגע. לא, זה מדהים, אבל אולי ביבי יבקש מהם עוד תמיכה לחמאס. תזכירי לי, לשר הביטחון הקודם, חבר'ה, לא לצעוק ביחד. ושש שנים, מדינת ישראל מסכימה שכל הזמן יעברו עוד כספים קטרים לרצועה. זה מזכיר לי את גנץ ואשכנזי בשלוש מערכות בחירות שאמרו שזה פרוטקשן ושלא יעבירו כסף ושהם אם רק יראו בלון אחד אם יראו הם כבר יכסחו את עזה. אז עכשיו גם בנט מבטיח. בסדר. הצו הראשון שגנץ עשה כשהוא נכנס, הוא ביטל את הצו של העברת כספים של משפחות מחבלים, כספי טרור. אז צריך להגיד את זה חד משמעית ועל השולחן. שכל הדרכים האלה מובילות לסחר. אבל הוא אמר שלא, אצלו לא יהיו בלונים. זה חוק שהליכוד העביר, אגב. אם את רוצה... ונמנות בסוף. אגב, גנץ עשה היום משהו שנפתלי בנט לא עז לעשות, ואני... נכון? לזכות בתא נפתלי בנט. לא, הוא עצר את המים בעזה, זה דבר מטורף לחלוטין. באמצע אוגוסט עצר את המים בעזה. תגיד, אתה כיהודי, לא אכפת לך מהאנשים שם שאין להם מים? לא, סליחה, זה יהודי. לא, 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 לא,
יש לך בעיה ביהדות שלך, יקירי. יש לך בעיה ביהדות שלך. אל תמציאו לנו יהדות. עדיין מה תמציאו לנו יהדות? זה גם לא יהדות אפילו של... היהדות לא מקדשת לכם, זה לא האויב שלך. זה לא האויב שלך. זה שום אופן, זה האויב שלי. כל אישה וילד שם זה האויב שלך. תקרא את התורה הקדושה. לא קונה את זה. תקרא את התורה הקדושה. מי שתומך בארגון טרור, מי שנותן ארגון טרור, מגדל אותו, מסתיר אותו. הם בחרו בהם. כן, הם בחרו בהם אגב. בחרו בהם. אתה רחמן על אכזרים ומתאכזר לרחמנים. אני רחמן על כולם, כי כל אדם נולד בצלם. זה הכל. בסדר. כל אדם, גם הדאעש נולד בצלם. מי שיוצא עליך, מי שנלחם בך, הוא נולד בצלם, אותו צריך לחסר. גם, אתה אומר את זה גם לברוך בן יגאל, שהבן שלו עמית נרצח? כן, גם המשפחה של המחבל? המשפחה של המחבל גם נלחם בצלם? הבן שלו, שנפל על הגנת המדינה. אני שואל... החלטה, היא צריכה להיות החלטה חד משמעית. להרוס את בית המשפחה בכל הצביעות הזאת שנאמר כביכול המשפחה לא ידעה בשנייה אני ממוצץ את זה. אני מזכיר לכל המכובדים שיושבים כאן, זה קרה בחודש הרמדאן. בחודש הרמדאן ידוע שאנשים קמים מוקדם וקמים ואוכלים בלילה, לא אוכלים שם באמצע היום כי הם צמים. ובשעה הזאת שהוא זרק את האבן, כל בני המשפחה היו מסובים, היו שמחים, ישבו, כל הכפר בכלל היה עסוק בדבר הזה. וכאשר אותו מחבל ששופט קרא לו מפגע, קרא לו מפגע, לאותו מחבל הוא קורא מפגע, ולמקרה הזה הוא אומר, זה לא מקרה קיצון. טוב, בדיוק הרמת להנחתה בעניין הזה. בבקשה, אז תמשיך, אודי. תודה, יופי. אני אומר, דיברת קודם על כל היחס לחמאס וכאלה בעזה. באמת, אתה רואה פה את ברוך בן יגאל, שקל את הבן שלו, אני הייתי אצלו בשבעה, באמת, כאב לב, אותו מקרה, אגב, כמו... בן יחיד. בן יחיד, מקרה נוראי, כל מקרה של זה הוא נוראי, זה ברור. אתה אומר, כל אדם נברא בצלם, זקי, בחייה, תסתכל בעיניים לברוך בן יגאל, כל בן אדם נברא בצלם, המחבל שרצח אותו, שרצח את... המחבל שנרצח אותו, נמצא במעצר. ונמצא במעצר וישלם במחיר הכי כבד שיש בספר החוקים הישראלי או הצבאי במקרה הזה. מאיפה זרקו את האבן? מהמקום הזה. את הבית הזה צריך להרוס אותו. יש תקנה 119. יש לשם. קודם כל, הדבר הזה אפשרי. שנייה. טוב, אני רואה. תקנה 119 שהיא מסודרת, שהיא מאפשרת, שהיא צריכה להרוס את המקום הזה. שים נקודה. תודה. צריכה להרוס את המקום הזה לאלתר. זה שאתה תומך בזה, אל תתמוך באנשים כאלה ובמחבלים. את הבית הזה צריך להרוס אותו, לא אתמול, לא עכשיו, אתמול. תודה. באף מקום אחר, אגב, בשטחים, אתם כמובן רוצים לספח, בבקשה תספחו את הכל. פה קוראים לזה יהודה ושומרון, אגב. יהודה ושומרון, ועל היישובי הפלסטינים, נראה אתכם מספחים שם. למה? בכלל אפשר להרוס שם בתים, רק בגלל שזה שטח שהוא תחת שליטה צבאית. עכשיו, לגופו של עניין, בית המשפט קבע, יש פה אנשים שלא מעורבים, יש פה אישה, יש פה שבעה קטינים, שהם לא קשורים, לא קשורים לפשע הזה. זה דבר, אני שמח מאוד שיושב בית משפט בישראל, עם כל הכאב האמיתי והכן שלי על אביו של עמית בן יגאל. זיכרונו לברכה שנפל על הגנת ארצנו ומדינתנו. הדבר הזה הוא... שופטי בית משפט לא צריכים לשפוט לפי הטוויטר או לפי ערוץ 20, לפי מיטב הכרתם השיפוטית. אין דבר כזה בחוק הישראלי, כולל בחוקי הכיבוש, ענישה קולקטיבית וענישה כלפי אנשים שלא מעורבים. אשתו לא שלחה אותו לעשות את זה, ילדיו הקטינים לא אשמים בדבר הזה, כמו שאין, לא הורסים את הבית של אמרם בן אוליאל, שרצח משפחה במשפחת דוואבשה. יש משפט חוזר, אל תאשים אותו סתם. הוא עוד בכלל בזמן המשפט עכשיו. שנייה, עוד אודי. עוד לא היה משפט אפילו, אתה כבר רוצה להרוס את הבית. לא, עוד פעם, לא תומך בשום דבר כזה, אבל בוא, עם כל הכבוד. תגיד לי, למה אתה כל כך דואג לחזקת החפות של משפחות של מחבלים, ואתה לא דואג לחזקת... מה זה חזקת החפות? זה לא חזקת חפות, זו חפות! של... זה לא חזקת חפות, יקירי, זו חפות לכל דבר בעניין. אשתו וילדיו! אם אתה עושה היום עבירה, אם אתה מחר רוצח מישהו... זה הבית שלו, זה הבית שלו. לא, זה הבית שלו. זה הבית שלו. סליחה, זה הבית שלו. הוא לא הולך לדון בבית שלו. זה הבית שלו. הוא לא הולך ל-20 מעשרי עולם. הוא לא יחזור לעולם לבית שלו. אלא אם כן נתניהו ישחרר אותו באיזה עסקת שליט נוספת. אני רוצה... סליחה, בבקשה, אבי. קודם כל, ימותו 1,000 עזתים ולא ימות חייל אחד. זה הגישה, נראה לי, של מדינה נורמלית, חפצת חיים. זה של מדינת חפצת חיים. דבר שני, רגע, דבר שני. שנייה, לא, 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 כך אומרת הכיפה. דבר שני, וזה אף אחד לא אומר בקול, בג"ץ תומך טרור.
זה מה שקרה כאן, בג"ץ נתן בהחלטה הזאת, בג"ץ נתן רוח גבית לטרור. שנייה, אורי, אורי, הקשבתי לך עכשיו? היי, גזענות, זה לא משנה, אני רוצה להגיד שהוא מדבר. המחבל הבא שרוצה לצאת לדרך, ורואה שבג"ץ הקל לזה, אומר, וואלה, סבבה, אני מקסימום יהיה בעיות, בג"ץ יעזור לי. זה הכל, בראש של המחבל הבא, פתאום הוא קיבל זריקת רגע מבג"ץ. אגב, אורי, אתה לא תגיד גזענות, אתה תגיד גזענות. לא אומרים גזענות. אז תראו, בג"ץ מי צייץ? אתם צורכים כמו משוגעים. טוב, וואלה, צייצו הרעיון עם שרה נתניהו, סיפק הצצה מדהימה למוח המעוות של בלפור. שרה, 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 שרה. מי מצייץ? זה וואלה, וואלה. וואלה, מה קוראים עורך וואלה? אני ראיתי את ה... עידית סילמן, בבקשה. שקט, בבקשה. אחרי שהם צרכו מקודם, אני רק אשלים את המשפט. שבאמת בג"ץ מרוויח פה ביושר את כל הביקורת כלפיהם, זה עוולה מה שנעשה. לעבוד בידיים קשורות אי אפשר. אורי זקי, זה בטוח. לגבי שרה נתניהו... לענייננו. לענייננו. האמת שהתחלתי לקרוא את הכתבה הזאת ביה ווואלה, ולא הצלחתי להבין מי העורך שערך את הכתבה, איך היא כתובה, בצורה מזעזעת, נוקבת, לא מתאימה. מה היה שם? על הביקורת כלפי בלפור, כלפי שרה נתניהו. בצורה לא מתאימה, לא הצלחתי להבין מה הם רוצים לומר שם. שמה את רוצה להגיד, זלזלו בשרה? כן, זלזלו והביאו את הכל בצורה לא יפה. ביום שינון עזב את וואלה, אני אסרתי אותם מהמועדפים. תקשיב, גם כשעורכים כתבה בצורה מסוימת, יש דרך להגיד את הדברים. לא יודע, נראה לי שהם הצילו את האירוע של שרה, לא? כאילו, כמה אפשר לדבר שרה שרה? צריך להגיד משהו שהרעיון היה מאוד יפה, מאוד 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 רגשי, היא באמת דיברה מהלב. אישה מוכן, או תעשה לי טובה, באמת. עזוב, אישה מוכן, זה אמרה מילה שלא מצחן ביניך, אבל באמת, מה זה אדם שרודפים אותו שרה בשעות? אנחנו נהנים לדבר על זה מבחוץ. אנחנו מדברים על זה מבחוץ, נהנים ככה להתדיין על זה. באמת הם סובלים, 24 שעות, אין להם חיים, זה מטורף. הזכירה את תמר. תמר, שדולת אנשים. הייתה בראיון, אמרו לה גם כן את זה. אני מציע לך להסתכל על הפיד של תמר, מה כותבים שם, מה כותבים שם בכל יום נתון, לפי הקריטריונים של שרה נתניהו, תמר היא לא רק מוכה, אני לא יודע, היא בכלל, לא יודע, צריכה להיות כבר במעון. חבר'ה, עם כל הכבוד, שרה נתניהו בעיניי, זה מקרה שצריך, אנחנו לא צריכים לדחוף אותה לפריים, אבל גם נתניהו לא צריך לדחוף אותה לפריים, זאת טעות חמורה שלו. ואני לא רוצה להפסיד מעבר. יפה, אז בואו נפסיק עם ה... השיח צריך להשתנות ומהר. טוב, אז יאללה, השיח כרגע צריך להיפסק, יוצא לפרסומו. תודה. טוב, זה יצחיק את עידית, כי זה פעם שאנחנו כבר, אני כבר חודשים משדרים פה מירושלים, ותמיד היו פה מאפרות, והיום זה פעם ראשונה שיש מאפר. תכניסו אותו. וזו פעם, הוא נכנס היה פה בפרק. לא, שירו, לא, הוא לא מאפר. תראו אותו עובר אולי מאחוריי. וזו פעם ראשונה שהמאפר ירד בהפסקת פרסומות לעשות לי תיקונים. אז היא צחקה שזה מאפר, אז אמרתי לה, תראי, יש פעם ראשונה מאפר, והוא יורד את הכל. עכשיו, טוב, אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על הקורונה, כי מתברר שהייתה ישיבה של קבינט הקורונה, והיו החלטות, ומדברים על סגר בחגים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, מה יהיה עלינו? לא רצו סגר לפני חודש, חודשיים, כולם אמרו שנתניהו קשה מדי וכל מיני זה, ובהר הבא שהביאו את, מה שמו? גם זו לטובה. אני חושב שגם זו לטובה, גם זו לטובה, לא רצה סגר, נתן הקלות וכאלה, אז התוצאה, כצפוי, זה סגר בחיים. הוא לא נתן הקלות. תודה רבה. אז תראו, יש את תוכנית מגן ישראל, שבאמת בקבינט הקורונה, רוני גמזו הציג אותה היום, שמדברת על שגרת מאמץ נוכחי, הוא נתן שם כמה שלבים, שאנחנו נצטרך לבדוק אותם בזמן הקרוב. הוא כרגע לא מביא סגר, אבל הוא אומר, אנחנו נהיה עכשיו בשגרת מאמץ נוכחי. אם זה לא יעבוד, נעבור לתוכנית ריסון חלקי, ואם זה לא יעבוד, אנחנו נעבור לאיזושהי תוכנית ריסון מהודק קצת יותר קשה. מה שצריך לומר חד משמעית, נתוני ההדבקה לא יורדים. כמות המונשמים, כמות החולים קשה, ככל הנראה, גם לא משתנה. יש הרבה נפטרים בכל יום, ומעידים על כך הנתונים. ואם דרך כזו של תחלואה אי אפשר לפתוח ככל הנראה את שנת הלימודים. כן תהיה הזדמנות בחגים שכולם נמצאים בבית ומפסידים גם ככה עבודה ולא עובדים בימים האלה, לעשות איזשהו סגר אולי של כמה ימים. צריך לזכור, יש אפשרות ויש אפשרות מאוד מאוד ברוכה שכרגע עובדים עליה באמת להגביר את האימון ולהגדיל את ההסברה. ובזה צריך לעבוד וגם בשפות כל הזמן, כי זה בסוף תלוי באנשים. עידית, אומרים שבנט ידכן את התוכנית היום שצריך לבודד את האמירויות המבוגרות ולשחרר את כל השאר.
אבל יש לנו תוכניות, יש לנו תוכניות, כאילו מציג את התוכנית של לבודד את המבוגרים. זה לא עובד. האמת היא שכנראה אני צריך ללכת לסגר, אין ברירה. צריך לסגור, לא לסגור את הכלכלה. צריך ללכת לסגר של חודש. כלכלה, לא כלכלה, כולם לא יוצאים בבית. אנחנו מסתכלים על המודל של ניו זילנד, או של אוסטרליה, או של מקומות כאלה שהצליחו לעצור. סגרנו כבר. לא, לא סגרנו. עשינו מעין סגר במשך 3 ימים. אני מדבר, בניו זילנד חודש לא יצאו מהבתים, בלי משחקים. אורי, אני חושב שסגר זה טעות חמורה. אני בדיעבד, גם הסגר הראשון היה טעות חמורה. אנחנו הולכים לשלם את המחירים הכלכליים והחברתיים על הדבר הזה במשך שנים. צריך ללכת על תוכניות שישלבו גם בידוד. לא, אבל מנסים. לא. אני אתן לך דוגמה. במקום לאכוף, לדוגמה, את המסכות בחוץ שכל מה עושים את זה, לא אוכלים כמו צריך בחללים סגורים. לא עושים חקירות רציניות. בודקים את זה כל הזמן. אין חקירות רציניות. הפער שבין שאנחנו לא מפיצים סרטונים, לא על ילדים ולא על אנשים בלי לדעת מי הם. ודבר נוסף שבית המשפט קבע, זה שהעיתונות היא לא דוברת של הפרקליטות. טוב, זה בסיפור עם ליאת בן ארי ואורלי לב, שקבעו להפסיק להפיץ את הסרטים של הבן לכאורה של ליאת בן ארי. זה לא הבן של ליאת בן ארי וכל הטרללת הזאת. אבל אני רוצה לדבר איתכם על כל מה שאני נחשף אליו, לפחות בטוויטר, בימים האחרונים. שיש איזה ניסיון של שופרות מערכת המשפט להגן על ליאת בן ארי ולהוכיח שהיא לא עברה שום עבירה, למרות שברור שהיא עברה שם, למרות שברור שהיא עברה שם עבירה, שפיצלה דירה, שהשמישה מחסן מקלט לדירה נוספת, שנרשמה בעמותה לקנות דירה למגורים שלה עצמה ומזכירה את זה, ועוד כל מיני דברים כאלה. אני לא שומע כלום. אולי זה בכלל. לא בערוץ 11, לא בערוץ 12, לא בערוץ 13. מה לא נכון? קודם כל, אתה כן שומע עובדה. אני אגב, את רוב הפרטים לגבי המקרה הזה, אתמול מערוץ 13, מהצינור אצל גיא לרר לקחתי. הצינור, זה בדיוק כזה. רגע, שנייה אחת, סליחה. הצינור מתעסק ברשת. בסדר, בדיוק. ואני רוצה להגיד, אבל זה ערוץ 13 בפריים. בסדר, במהדורות המרכזיות. זה לא זה. במהדורות המרכזיות לא מדברים על זה. לגבי ליאת בן ארי, כי בוא נגיד את הדבר הזה, בלי קשר למשפט נתניהו. מי שממונה על האכיפה הכלכלית במדינת ישראל לא יכולה להיות, היא צריכה להיות יותר קדושה מהאפיפיור. נכון. אני חושב שהעבירות שלה הן לא עבירות כמו שעשו פה יום שידורים שלם על הדבר הזה, אבל בלי קשר, וזה לא מוריד כהוא זה. למה אדם שלה כן? זה לא מוריד. די, אתה יודע שיש לי הרי בסוף את הקול הכי חזק פה בעיה הזה. לא, אבל אודי, אי אפשר, באמת. אני לא, זה לא מוריד כהוא זה מכתבי האישום כנגד נתניהו, שהתחילו כבר במשפט. לגבי ליאת בן ארי, הדבר הזה, שוב אני אומר, היא צריכה להישאר בתפקידה? אני לא יודע, זה עניין של פרקליטות. יש פה פרקליטות. תגיד לי מה, אני קובע אם היא צריכה להישאר. אתה כאזרח. יש פה פרק חמור מאוד, שמי שאחראית על הנושא של אכיפה כלכלית, בעבירות שיש בהם אלמנט כלכלי. כן להישאר או לא להישאר בתפקידה? אני לא יודע, צריך לבחון את זה משמעתית. המוטיבציה הגבוהה של נשים לשירות משמעותי בצה"ל, אני רואה ברכה גדולה. עם זאת חשוב לזכור, התפקיד היחיד של צה"ל זה לנצח את האויב במלחמה. מה שעוזר לזה, מבורך. מה שמפריע לזה, אסור לזה לקרות. ולכן אני סבור שבמקומות שבהם אין צורך בכוח פיזי משמעותי, זאת ברכה, כמו למשל בטייס. אבל במקומות שבהם כוח פיזי הוא פרמטר משמעותי ביכולת הקרבית של הלוחם, זאת תהיה טעות. טוב, לוחמות, נו, רוצים שיהיו לוחמות עכשיו, סיירת מטכ"ל, צנחנים, גולני, גבעתי, כל הדבר הזה. אני נגד. רוצים לוחמות? בבקשה, שיהיו יחידות של לוחמות. למה? אני נגד שיהיו יחידות מעורבות של לוחמים. למה? אני אסביר לך למה. בגלל שבעיניי זה לוקח עוד אנרגיה, עוד כיוון של אנרגיה, שלוחם לא אמור להיות בה. אנרגיה בין גבר לאישה לא צריכה להיות ביחידות לוחמות. איך זה קורה בצבא ארצות הברית, בהרבה מאוד צבאות? לא קורה. באמת מחקרים אומרים, ובאמת היה עכשיו מחקר שזה נכשל כישלון חרוץ. לא קורה, כישלון חרוץ. אורי, אני לא יודע איפה אתה סליחה. חשבתי שקורה סליחה עוד פעם. סליחה. רק בהוליווד, בבקשה. המטרה של צה"ל, כנראה שאתם בשמאל שכחתם מזה, המטרה של צה"ל לנצח, לפני הכל. לנצח, ולא משנה מה הדרך. זה לא משנה איך, המטרה של, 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 של כל לוחם בצה"ל וחייל בצה"ל הוא לדעת לתת את הכדור, בסופו של דבר, אם הוא יצטרך לתת את הכדור בין העיניים למחבל. אם כל מי שמנסה... אז גם נבטל את הבני ישיבות וכל הדברים האלה? אני שואל. שנייה, לא הפרעתי לך. מה זה קשור אחד? למה? לא הפרעתי לך. שנייה. מה שקורה, וצריך לדעת את זה, כל שילוב כזה או אחר, הוא לא שילוב ראוי.
בנות בצבא זה ברכה, זה מצוין. נשים בצבא, סליחה, זו ברכה, זה מעולה. בתפקידי לחימה, ודאי שלא. כמזכירות ומחלקות קפה, זה מעולה. אבל להיות בטנק, להיות בחיר, זה לא. לא, אני אומר עוד פעם. אתה רוצה שישרתו אותך יפול בקפה. מטכ"ל זה לא תפקיד בלחימה? יחידות מעורבות, לא. סיירת מטכ"ל, לא. כי אתה יודע למה? למה לא? אני אגיד לך, כי איתי בנגמ"ש, אני אגיד לך, כי איתי בנגמ"ש, שנייה, כשאני נכנסתי לעזה, הסמג"ד אצלי בגדוד במילואים אמר לי, אני אמר לה שלישה, את לא נכנסת. למה? חס וחלילה, אני לא רוצה שיקרה לך משהו. למה? מה היא שונה ממך? מה היא שונה ממך? כן, נקרא לה משהו, כן. אתה חי בעולם, פטריארכלי, שאתה חושב כביכול אתה מגן עליהם, למעשה אתה מעליהם. כי הם חלשות. תודה, תודה, תודה. יישר כוח גדול, מי שמתאימה בכושר. יש דקות כדורגל שמתאימה בכושר. לא, אני רוצה, אני מפסיק את התוכנית. אני פשוט מפסיק את התוכנית. מה קרה לכם? השתגעתם. יש פה אישה, היא רוצה לדבר. היום קשה לדבר פה באופן משמעותי, ואני בדרך כלל אחת שגם מצליחה לצלוח את הגברים שיושבים מסביבי עם צרחות. לא יודע מה אתה אומר פה. מה קרה לכם היום? את מסתכלת עליי, מה את רוצה? לא, אודי, אתה כל הזמן... תקשיבו, אלוף כוכבי, הרמטכ"ל, הנחה את האלוף... רב-אלוף. הרמטכ"ל הנחה את האלוף סטריק. לבחון בוועדה מיוחדת שמשולבות בה באמת גם נשים וגם גברים את כל הצדדים הפיזיולוגיים, כולל מחקרים, מצוואות בעולם, מה קורה, ובהתאם לזה תתקבל החלטה. כל הדבר הזה הגיע בעקבות באמת בקשה ובגץ של נשים לשילוב משמעותי ביחידות קרביות. אני חושבת שנשים, נשים שמשמשות בתפקידים של לוחמות כמו קרקל וכמו הרבה דברים אחרים בתוך הצבא, יכולות להיות... טייסות? רגע, וטייסות. יכולות להיות בתוך יחידות מבצעיות. מה אתה צוחק? מעורבות על הבדיחות הכי גדולות היו עוד? רגע, שנייה. בהחלט אני חושבת ש... רגע, אודי. רגע, תן לי לסיים. מה אתה מדבר? יש מקומות. עברו הרבה מאוד. חבר'ה, די. אתם צריכים לזכור שמדינת ישראל זו מדינה היחידה שיש בה שירות חובה לנשים. אי לכך ובהתאם לזאת צריך להתאים, ואני חושבת שהצבא יודע להתאים... את עשית צבא? לנשים. אני עשיתי צבא. מה? הייתי. ניר מאיר צייץ. אה, הוא מזכיר את התנועה הקיבוצית. אוקיי. מזכ"ל התנועה הקיבוצית. כן, מזכ"ל התנועה הקיבוצית. אז תקשיבו, זה טיפה ארוך צ'יק, אבל אנחנו נצלח את זה ביחד. בין הדלקות. ביליתי היום בשני מוקדים דליקים ברחבי התנועה הקיבוצית. בבוקר ביקרתי במועצה האזורית אשכול, ובצהריים במועצה האזורית שער הנגב. שתי מועצות שתושביהן חוזרים להריח את ריח השריפות, חוזרים לחוויה המעיקה של חיים תחת טרור, בחוסר ודאות ובתחושה של חוסר תוחלת. לעת ערב הגעתי לניר דוד, הדלקה שם מסוג אחר. התחושות, החברים, דומות. גם חברי ניר דוד חשים כי הם חיים לאחרונה תחת מתקפה, אשר לדידם על פי הנרטיב המוצדק שלהם, מביאה לאותן תחושות של חוסר ודאות וסוג של תסכול שאינו יכול לבוא על פתרונו. מי זה? מה, אני לא יודעת אם הוא רוצה מניר דוד, אבל הדלקות בדרום, אז אני חושב ששר הביטחון פשוט היום אחד עם ניתוח וזה, אז יכול להיות שלכן הם קצת השתוללו. לא, אתה לא הבנת. לא, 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 לא הבנת. מה הפוינט של ניר דוד? הפוינט, סליחה. הנקודה היא שהמזכ"ל התנועה הקיבוצית משווה פה בין ההתקפות על הקיבוצים בדרום לבין ההתקפה על ניר דוד שתושבי בית שאן. ניר דוד ואסי. ואסי רוצים לרחוץ בנחל האסי שעובר שם בקיבוץ. והקיבוצניקים מרגישים שלוקחים להם את הנחל שלהם מקדמת הנחל. השוואה מטומטמת ומקוממת. נפל פה מזכיר התנועה הקיבוצית. אני חושב שנושא האסי הוא פצע פתוח שהוא הרבה יותר גדול מהאסי עצמו, שחייבים להגיע שם לאיזושהי הסדרה, אין מה לעשות, בין הפריפריה הישראלית והתנועה הקיבוצית. יש הרבה מאוד מטענים, וזה שם מתפרץ כמו הר געש. זה סתם עוד, לשים עוד שמן על המדורה, טעות חמורה של... מזכ"ל התנועה הקיבוצית מראה היום ניתוק מוחלט בין ביטחון של יישובי הדרום בעוטף ישראל, לא עוטף עזה, עוטף ישראל, צריך לזכור כי הם עוטפים אותנו, לבין האסי, בעיה חברתית שקיימת שם באמת משמעותית. המשנה ליועץ המשפטי ארז קמיניץ אומר שבאמת קיים קושי מאוד משמעותי עם, עם ניר דוד וההתנהלות שלהם. הוא גם אומר שצריך לתת גישה לנחל, הוא צריך להגיע לאיזשהו מתווה. כרגע המתווה הוא לא מספק, הוא לא נכון, הוא גם באמת צריך לזכור שאנשים בנו שם את הבתים שלהם על נחל ששייך באמת לכולם, וכיום לא מאפשרים גישה. איך יבוא המתווה, גם הפתרון המוצע כרגע, הבנתי שהוא לא פתרון מושלם, אוקיי. צריך כן לשבח את חבר הכנסת משה ארבל,
שפנה עם זה ליועץ המשפטי. לא, גם צריך לקבל את זה, יש גם קיבוץ. זה אמיתי שבזה מתעסקים אלה ש... טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחרי זה. טעות שלו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, אז בואו נמשיך. As I said, Joe, when you called me, I am incredibly honored by this responsibility, and I'm ready to get to work. I am ready to get to work. After the most competitive primary in history, the country received a resounding message that Joe was the person to lead us forward. אוקיי, אז יש סגנית. בסך הכל הטענה שם היא שהיא פרו-ישראלית, אבל אנחנו פרו-ישראלים, כבר ראינו אובמה פרו-ישראלי. אובמה פרו-ישראלי. כן, כן, ברור. מענק ביטחוני כמו שלא היה. עוד פרו-ישראלי, הוא גם קיבל פרס נובל לשלום, בינתיים טראמפ הביא שלום. בוא, אתה יודע. כן. אז קמלה, צריך להגיד קמלה, כן? זה השם שלה, קמלה. אני רוצה מילה על פמלה ובכלל. ביידן, קודם כל, אתה יודע, כבר כמו לפני הבחירות הקודמות בארצות הברית, הכילו אותנו חצי שנה שאין שום סיכוי שטראמפ ינצח, אז גם עכשיו מאכילים אותנו כל הזמן, שברור שהוא מפסיד, והסקרים נראה טוב וזה. אני רוצה להזכיר שהמצב שלו היה יותר גרוע בסקרים. אני אומר שהוא ינצח. אני אומר שהוא ינצח, אני מוכן גם יותר מזה, הוא ינצח בפער גם, בפער של לפחות 40-50 אלקטורים על היריב, על ביידן. וזה לא בגלל, אגב, לא רק בגלל שהוא מוצלח או לא מוצלח במונחים אמריקאים, אלא בגלל שביידן היום ונורא. עכשיו, זה נכון שהבחירה של קמלה האריס לא רעה, אבל שם הבחירה בסגן נשיא היא לא באמת כל כך בעלת משקל. ועוד משהו שצריך לזכור, הוא עשה טעות, כי הוא אמנם בחר אפרו-אמריקאים, שזה סוג של שבירת, אתה יודע, לא היה עוד אף פעם, וזה. לא אפרו-אמריקאית. אישה לא הייתה אישה אף פעם. לא, הייתה שרה פעילה. לא אפרו-אמריקאית. סגנית נשיא, היא סגנית. סגנית שיכולה להיות נשיאה בסופו. לא, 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 ראית גם. כן, כן. היא לא הצאצאית של האינדיאנים או משהו. לא, לא, לא. אבא שלה ג'מייקה, מג'מייקה. חצי אפרו-אמריקאית. שחור, ואמא שלה הודית. אבל הטעות, הטעות של טראמפ, סליחה, סליחה. רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. הטעות של טראמפ, מה שקורה כעת למצביעים, אלה שמשנים מדינות, לא... תראו, לאור העובדה שיש סיכוי לשתי מערכות שאותו נשיא נבחר, אז כן יש לה סיכוי, במידה וביידן יבחר, להיות בקדנציה השנייה בגלל המגיל המבוגר שלו, ואז זה באמת איזושהי בשורה, הוא בגיל מבוגר הרי, ולכן... בשורה שאולי אישה תהיה נשיאת ארצות הברית. תהיה נשיאת ארצות הברית. כן צריך להגיד שהיא דחפה את החקיקה לרפורמה בשיטור, היא צעדה לצד מפגינים, היא קול מאוד מאוד בולט שקורה לאיזשהו שינוי, היא ראותה, היא יודעת לדבר יפה, היא יודעת לגייס כספים, היא יודעת לעשות מערכות בחירות. התלהבת, בואי. סנטורית, תשמעו סך הכל, היא אישה מרשימה, והאמת שאם ביידן ייבחר, ואני אומרת שטראמפ כרגע נמצא כמה שאני רוצה ריבונות, כן? התערבנו, שנייה. אבל אני חושבת שיש לו בעיה מאוד מאוד גדולה. תודה. ואז יש לה סיכוי. פודי. אוקיי, טוב, אז אותה סגנית נשיאה מיועדת, כמובן, אמרת עליה המון המון דברים טובים, וזה נכון, היא כמובן יצאה נגד נגד כל החרם של ארגוני ה-BDS, זה משהו שנראה לי זק. היא יצאה גם נגד התמיכה של אובמה ב... שנייה. משהו, דקה. טוב, אחרי זה נגיד. משהו שכנראה, אתה יודע, באיזשהו מקום, אתה וחברים שלך שם בשמאל קצת יודעים קצת יותר טוב ממני. אני מצטרף פה לחברים כאן, טראמפ כנראה ימשיך להיות עדיין הנשיא הבא של ארצות הברית. הסיפור עם ההסכם היום כנראה מיועד בשבילו. כל זאת אומרת, באיזשהו מקום, זה מחזק את הקולות האוונגליסטים, זה לא מחזק, זה מחזק לו את הבייס מאוד מאוד מאוד, ואני מזכיר לך, במערכת הבחירות הקודמת, הוא החזיק פה בן אדם, קמפיינר, בהמון המון כסף ישראלי, בשביל הקהל האוונגליסטי. זאת אומרת, הוא מכוון לשם, ביידן כנראה יראה את זה, הבית הלבן מהביביסי. אז אני אומר, קודם כל, אני חייתי בארצות הברית 4 שנים, מכיר את ארצות הברית יחסית טוב, אני חושב שאתה, אבל גרתי בוושינגטון. שנייה, יקירי, הייתי ב-35 מדינות, קצת יותר ממך. אוקיי, אז בסדר. הכרת אותם גם? הייתי ב-35 מדינות בארצות הברית במהלך 4 שנים. תעשה מה שאתה רוצה עם זה. אני חושב שטראמפ במצב לא טוב כרגע. אני מסכים איתך שלנשיא מכהן יש יותר סיכוי, אבל הוא נמצא במצב לא טוב בסטייטס שבהם יש... שהן הקובעות. אני לא מתערב בשום דבר. אני לא מתערב בדברים שאני רוצה שיקרו. אני רוצה שטראמפ יפסיד, אני חושב שהוא רע מאוד לעולם וגם רע לישראל. אגב, רק מילה על קמלה האריס, שאני לא אוהב, היא התנגדה, והייתה חלק ממכתב סנאטורים, לתמיכה, לאי הווטו של ממשל אובמה על ההחלטה שמגנה את ההתנחלויות במועצת הביטחון. טוב, בואו נתקתק, קדימה. יאללה.
אז בימים שבהם התחלואה עולה ואנחנו עדיין נמצאים בחופש גדול ועם הילדים בבית, אנחנו רוצים לשמור על הכלכלה, על השפיות ועל הבריאות. אז אני מבקשת מכולם כן לשים לב, כי בסופו של דבר כנראה שהכל תלוי בנו. אז בואו נקפיד לעטות את המסכות ובצורה נכונה גם על האף וגם על הפה, לשמור על מרחק של 2 מטר לפחות, גם על היגיינה אישית שחייבים לשטוף ידיים וכמה פעמים ביום, והדבר האחרון והחביב, להימנע מאותם התקהלויות. כן, יש דברים שהערבות ההדדית בסופו של דבר תלויה בנו, ועכשיו תורנו. אני אנצל את הבמה של ערוץ 20, לקרוא לכל עם ישראל, כל מי שלא יכול לסבול יותר את העובדה שיש פה משבר כלכלי, לאומי, חברתי, בריאותי ושחיתות, להגיע במוצא של ההפגנות להפגנה מול בלפור. אל תאמינו, זה לא חייזרים וזה לא אנרכיסטים, זה ישראליות וישראלים שאכפת להם. בואו לשם. הגיע הזמן שהציבור בישראל יגיע, ולא להפגנה שזקי אמר עליה, להפגנה שיש ביום, במוצא שקרוב, מול הבית של אסתר חיות בשכונת צהלה. מפגינים שם הפעם, למי? מזכירים את מי? את עמית בן יגאל, לוחם סיירת גולני שנפל בעת מילוי תפקידו, בצורה מזעזעת. השופטים כנראה ממשיכים לנסות לגנוב לנו את המדינה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אסתר חיות מאפשרת לדבר הזה, כל הציבור צריך להגיע, וכמה שיותר. התייחס לרביב דרוקר, שצייץ השבוע, יצא להגנתה של ליאת בן ארי, ובלי שום בושה, ואני רוצה לקרוא קטע שכתבתי לפני כמה שנים בהקשר אחר לגמרי על דרוקר, בסיום של טור של על משהו שהוא גם סילף בזמנו. דרוקר יקירי, את האמינות העיתונאית שלך איבדת מזמן. לא אני יצרתי את הכינוי המחמיא חפיף דרוקר, ומן הסתם גם לא יהיה אחרון שטוען זאת. אולי אחרי ספריך חרקירי ובומרנג, הגיע הזמן לפסק זמן תקשורתי וכתיבת הספר פרודיה, הביוגרפיה המקצועית שלך. טוב, רבותיי, תם הטקס. שיהיה לכם סוף שבוע נפלא. אנחנו רוצים להגיד תודה לאודי טנא, לעידית סילמן, לאבי גרינצייג ולאורי זקי. אורי, אבי, אודי, מה קורה פה? אנחנו ניפגש ביום ראשון, בעזרת השם, בשעה 9, כאן בפטריוטרים. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, והערב הוא ברחבת הבימה בתל אביב.